ערב טוב לכל החבר'ה שנשארו כאן בשקף. הסרט הזה הוא בשביל יום העצמאות, כדי שיהיה לנו מה זה כיף כשאנחנו שותים ואוכלים את הבשרים. אני אתחיל בשיר עם נורווגי עתיק של יום העצמאות. אז אתה עומד לעשות אפצ'י? לא. זה היה כאילו שכן. לא, אני בא לשיר לה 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 לה. אנחנו כאן במילואים. לה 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 לה. אנחנו שומרים על המדינה. רגע, אתה מפריע לי! לה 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 לה. בצעדי ענק. לה לה לה. אלוף העולם. בשבת עשית, תקטוף פעם. בן דיין היה אלוף יוציא. אצבע במחיר אחד, והוציא את האצבע מהמחיר השני, בלי מוקוסים בכלל. לא לצחוק, אתה... דיין הולך להשתיק ולהוריד את השם, רק עם סתירה. בינתיים בבקשה. מולו עומד מולי בולבולון, מעטף תוכנה, ודבר תקציב, ועמידה למושכת על הבולבולון שלו, וקוראים לו בולי. יאללה, להמשיך עכשיו. אנחנו נמשיך עכשיו בסריקה כאן באזור, כשנסביר מה אנחנו עושים. כמו שאתם רואים פה, יש פה את הציר, שמפה בורחים בני דודנו. יימח שמם. יימח שמם. וזכרם. אמן. כמו שאתם רואים, את כל הגזרה הזאת תופס בן דיין. בן דיין יש לו את היכולת לתפוס את כולם עם הידיים ולאגוף אותם פנימה. מקודם ראינו את בן דיין שוחט ערבי קטן, אכל אותו, בלע אותו, הנה הוא מגיע. בן דיין, תן לנו כמה הסברים. בצעדי ענק. בצעדי ענק. שימו לב איך האדמה רועדת בכל צד. תראה, בכל צד. דינג, דינג, דינג. תראה, בכל צד האדמה רועדת. בן דיין, בזהירות, אנחנו נופלים. כפיר, אני מקווה שתביא אוכל טעים. כן, למה אם לא יאכל אותנו. ומה עוד כן בן דיין? מה רציתי להוסיף זה שצריך להזמין כנראה מישהו מקצועי לטובת יהודה. יעזור לו. ותנו לי להשתין. רגע, אנחנו הולכים לטייל את הבולבול של בן דיין. משתין. אני הולך עם אילנה דיין, תגיד לי בן דיין. צלם את הבולבול. בן דיין. פתאום משתין גם כולנו כאלה, אתה יודע. אין בעיה, רק את הקשת, בלי הזין. בלי הזין אבל. אל צלם את הזין, צלם לו את הפרצוף. זה יופי חבר'ה, שימו לב, לגודל. וואו, אבל הוא דקיק. עליו שרו את השיר, נרלי נרלי, נרלי דקיק, בחנוכה נרי יאיר. יאללה, בסדר, תשתין, אף אחד לא מפריע לך. שמה? מה, אתה מתבייש פה? לא, פשוט הוא... טוב, אז ברקנר בינתיים בזמן שיהודה משתין... בן דיין משתין, ברקנר ימשיך לעניין אותנו. כן, אני רוצה לספר לכם סיפור קטן. סיפור קטן על... בואו נעבור לבולי. בולי! למה אתה לא בא איתנו להשתתף בסרט הנפלא שאנחנו עושים לכבוד יום העצמאות? יש לי 4 שעות וחצי עוד לעשות סרט. בימי חול? אז בוא נשפך עליך מים. אגב, כשאנחנו מעלים את הסרט אנחנו מטשטשים את הפרצוף, אסור לנו, קיבלנו את זה. כי בולי הוא מהנדס תוכנה ידוע בכור האיראני. בדיוק. וזה קוראים לו בולבולון. תראו איזה חתיך הוא, תסתכלו עליו, בנות. תראו כמה הוא יפה. איזה לוק מדברי, דומה לאלפקה. בחור בן... אדם משכבו ממטה. אדם שהצליח להצמיח שערות בכף היד. תראה לנו את כף היד שלך. בבקשה. וואו. לא הסתרקת היום בבוקר. תראה לנו את השיר הנורווגי העתיק. השיר ואני... רגע, בוא, סיימת להשתין? כן. תכף אני יורד בחדש. תראו איך בן דיין עושה פה פזסטה וקופץ את זה לצד השני בלי לקחת תנופה. יאללה, בן דיין, קדימה. 5, 4, 3, 2, 1, קדימה. יודעים מה? בוא נשמע רק 3 מטלות. יאללה, מתאים לי.